שלום, שמי אלן, אני בת 58. עליתי לארץ בגיל 15 וחצי מצרפת, ואני אנסה קצת לשתף אתכם בחוויה האישית שלי. קודם כל נתחיל קצת מהזיכרונות מהילדות, כי אני חושבת שזה חלק בלתי נפרד מהסיפור שלי. נולדתי להורים, למשפחה שיוצא שואה. המוצא הוא פולני, ואפשר להגיד שעד גיל 10 לא היה שום עניין של יהדות בבית. המשפחה ממש זרקו כל מה שנושא של יהדות ושל דת, זה לא עניין אותם. בגיל 10 ההורים שלי התגרשו ונשלחתי לפנימיה של יהודים, ואז שמעתי באמת פעם ראשונה כל הנושא של דת וגם של ארץ ישראל. זאת אומרת, ממש לפני זה, זה לא היה חשוב, לא היה שום עניין בבית על ה... ידעתי שאני יהודיה, כי השם משפחה שלי היה קצת שונה מכולם, והייתי היהודיה היחידה בכיתה, עם שם אלן מילוביץ', שזה היה מאוד לא צרפתי. אבל בהחלט לא חוץ מזה שום דבר. בגיל 10 הייתי בפנימיה, שמעתי מה זה ארץ ישראל, קצת סקרן אותי, שמעתי מבוגרים מהפנימיה שנסעו לארץ וחזרו, אבל שוב, זה הכל, לא יותר מזה. בגיל 14 עזבתי את הפנימיה, הלכתי לגור עם אבא שלי ואשתו, ואז מלחמת יום כיפור בארץ. ואני חושבת שזה עשה זעזוע מאוד מאוד גדול לאבי, ואז הוא החליט שנעלה לארץ ישראל. ממש ציונות, כי בסך הכל היינו מאוד מבוססים בצרפת, אבי היה עצמאי, המצב היה טוב, וזה לא בגלל שהחלטנו שלא טוב לנו ואנחנו עולים בשביל לשפר את התנאים, ממש לא. אבי הצטרף לסוכנות, הוא היה אחראי על גרעין של אנשים שהחליטו לגור במושב בנגב, תלמי אליהו, ואיזה שנה וחצי לקח כל התהליך הזה. אני ראיתי את העניין של העלייה ככה בסקרנות. אני לא למדתי בבית ספר יהודי, לא למדתי עברית, שהיום אם הייתי צריכה ללכת אחורה, אני מבינה שזאת הייתה ממש טעות. הייתי צריכה להכין את עצמי לעלייה. אבל זהו, עלינו לארץ. הסיפור האישי שלי, שזה לא היה בדיוק כל כך קל, כי אמי לא עלתה איתנו לארץ, ובשביל שאני אוכל לעלות, הייתי צריכה, אני קצת מתביישת, אבל הייתי צריכה לשקר ולא לגלות לה שאנחנו מתכננים לעזוב. זאת אומרת, אני מהסיפור של ילדים שגונבים אותם בגבול ולא בשביל שיוכלו לעזוב את המדינה. סיפרתי לאמי שאנחנו נצא לעשות סקי באלפין בפברואר 76. ועלינו לארץ. וזהו, זה סיפור מאוד קשה שהשקיע על הלב כל החיים. עלינו, ונודע לי אחרי זה שאמא שלי חיפשה אותי בבית ספר. וזהו, ואז אמרו לה שעלינו, והיא התעלפה ברחוב, היה לה מאוד מאוד קשה. זהו, אבי הבטיח לי שאחרי 3 חודשים אני אבוא לצרפת שוב ואני אראה את אמא שלי. אבל ברור שזה לא היה. אבל לי היה מאוד מאוד חשוב לעלות לארץ. ידעתי שאם אני לא יעלה, אני אחזור לפנימיה. הייתי בת 15. אחותי הייתה 6 שנים יותר צעירה ממני. ולקחתי את האחריות לעלות לארץ.
זהו, פברואר 76, אני מגיעה לשדה התעופה עם אחותי לבד, כי אבי ואשתו והתינוק שלהם הגיעו לארץ חודשיים לפנינו. הגעתי עם גיטרה ביד, בובה, ממש לא מבינה מה, לאן אני בא. ומה שאני זוכרת בתור דבר מצחיק, שאני מגיעה לשדה התעופה בן גוריון, שממש לא היה נראה כמו שהוא נראה היום, שזה היה מין מחסן גדול, והתחלתי להסתכל על כל האנשים, ואמרתי, איך זה יכול להיות שפה כולם יהודים? כולם. גם הציפורים יהודים? כולם יהודים? הרי אני הייתי היחידה בכיתה יהודיה. ופה כולם, זאת אומרת, זה היה נראה לי ממש עזוי, מוזר הסיפור הזה. זהו, יצאנו לרכב, בדרך למרכז קליטה, ואז היה ריח של פריחה של הדרים, וזה עשה לי טוב, וזו פעם ראשונה שהרחתי את הריח הזה של הדרים, זה מילה, זה היה מדהים, פשוט זיכרונות של היום הראשון בארץ. הגענו למרכז קליטה, נאורה, ליד קריית גת, שוב שנת 76, קריית גת, עיר, אני מגיעה מפריס. מרכז קליטה, כמה בתים קרוונים כאלו בסוף העולם שמאלה. לקחו אותי לעיר קריית גת לראות את המרכז. אני חושבת שאני הייתי באלם. המרכז, מקולת, דוח, כלום, לא היה כלום. אני זוכרת את החנות, המקולת, עם ה... ארגז לחם בחוץ, לחם בתוך ארון עם רשת, מה זה הדבר הזה? לחם לבן, לחם שחור? הייתי רגילה לפטיסרי, בולנג'רי, בגטי וכל מיני, לא הבנתי מה, הכל היה יותר פשוט, הכל היה נורא מוזר, הצטרפתי לבית ספר בקריית גת, מקיף. נכנסתי לכיתה שהייתי העולה החדשה היחידה. לא הבנתי מילה. זאת אומרת, זאת הייתה טרומה בשבילי שאני לא אשכר בחיים. לעמוד בכיתה, לשבת בכיתה, ולא הייתה שם שום מסגרת לעולים חדשים. זאת אומרת, שוב, הייתי היחידה בכיתה. ולא להבין מה המקצוע שמלמדים. פשוט לא להבין. אני חושבת שבכיתי שמה, מה שלא בכיתי, זאת אומרת, אני לא מבינה למה לא שלחו אותי למסגרת של דוברי צרפתית, שאני אסיים את הלימודים, את הבגרות, אבל כנראה שזה באמת לא היה בעדיפות ראשונה באותה תקופה. וככה התנהלו הדברים. החבר'ה בכיתה היו מאוד נחמדים, מאוד מקבלים. אני זוכרת שבסך הכל מאוד ניסו לעזור לי. דיברתי איתם באנגלית. שוב, לא ידעתי בכלל עברית. מה שידעתי להגיד זה רק שלום, לא כלום. אבל אפשר להגיד שתוך חצי שנה כבר הצלחתי להסביר את עצמי בעברית בדרך הקשה, אבל למדתי. לא עשיתי אולפן אף פעם. אבא שלי ואשתו עשו אולפן, זאת שהייתה חיילת, מורה חיילת שהייתה באה למרכז קליטה. אבל אני לא עשיתי אולפן. נשארנו במרכז קליטה 9 חודשים. מדוע? כי הבית במושב לא היה מוכן, ואני לא הייתי מעורבת בכל הסיפורים כל כך של מה שקורה במושב, אבל מה שאני הבנתי שהיו שם המון סכסוכים בין התושבים, שאנשים גנבו אחד לשני את המקלות של העגבניות בשדות, בקיצור היה שם, היו לכלוכים בלי סוף, ואבי החליט לא ללכת למושב. אז נתקענו במרכז קליטה 9 חודשים, וזאת הייתה תקופה לא פשוטה. בית קטן, שוב קריית גת. אבי
אני חושבת שהוא עבד קצת בחקלאות, במושב ליד, ככה בשביל להשיג את עצמו, אבל תקופה די לא פשוטה. נשלחתי לכמה חודשים לעליית הנוער בירושלים, כי באמת הבינו שאני כנראה צריכה מסגרת קצת יותר מתאימה לעולה חדשה. אבל שוב, משהו מאוד אישי, אני הייתי בסך הכל בת 16, וכל החבר'ה שם היו מאוד נחמדים ומאוד מקבלים, והכרתי שם בחור, נורא חמוד, נורא זה חבר ראשון, משהו מאוד תמים וחמוד, וחזרתי הביתה בשבת, וסיפרתי לאבי שיש לי חבר, והוא נתן לי נשיקה. משהו מאוד מאוד תמים, מאוד תמים. אבי כנראה חשב שהוא מאבד שליטה על הבת שלו, מאוד ניבל, מאוד קיבלו את זה מאוד קשה. באו איתי מוצא שבת לפנימיה בירושלים, אספו את כל הדברים שלי והחזירו אותי למרכז קליטה, ו זאת הייתה חוויה מאוד מאוד קשה, כי אני ממש לא הבנתי מדוע עשו את הדבר הזה. וזהו, אני חושבת שאם הייתה לי אפשרות באמת להשתלב במסגרת של עולים חדשים ולסיים את הלימודים, אז פה זה נגמח. חזרתי למרכז קליטה, אחרי תקופה הוחלט לעבור לגור באשדוד. אבי פתח חנות פרחים במרכז הלב, מאוד הצליח, עבד מאוד קשה. אני חושבת שאני כילדה, בסך הכל הייתי ילדה בת 16, אז היה בהחלט את הקושי שלי שאני עוד אספר עליו, אבל אני לא חוויתי בעצמי את הקושי הכלכלי, את המאמץ שהם באו עם כסף, אבל לאט לאט הכסף הזה נגמר. ונולד עוד ילד במשפחה, והם היו צריכים להתמודד גם עם השפה, שאבי עד שהוא החליט לעזוב את הארץ בסופו של דבר, הוא אף פעם לא ידע עברית טוב. היו קשיים מאוד רציניים. אני, היה לי את הקשיים שלי, של הלימודים שלא הצליחו, של חברים שכל פעם עברתי ממקום למקום, התנתקתי מצרפת, התנתקתי פתאום מקריית גת, עברתי לירושלים, התנתקתי, פתאום אשדוד, עוד פעם הייתי מין סוג של לא מבינה כלום, לא בלימודים, לא ב גם במנטליות, בסלנג, בכל דבר, לא הבנתי מה רוצים ממני. אשדוד, מאוד עזרתי בכלכלה של הבית, מאוד עבדתי. הייתי הבת הגדולה בבית, אם זה בעזרה, בכל מה שקשור בלעבוד בבית, מאוד. ואם זה היה קשור בלעבוד, זה היה למכור פרחים מדלת לדלת ברחוב רוגוזין. פעמיים בשבוע הייתי מוכרת פרחים. ובימי רביעי בשוק, לפני הבית ספר, הייתי עוזרת להכין צירים של פרחים ולמכור ולעבוד בחנות, פיחי חן במרכז א' באשדוד. דרך אגב, החנות קיימת עד היום. ועבדתי מאוד, מאוד. זאת אומרת, הדגש פה לא, החשיבות לא הייתה על האם אלן תצליח ללמוד, האם אלן תעשה בגרות בכלל, האם מה שהיה חשוב זה ההישרדות היומיומית בפרנסה של הבית. והם לא נתנו, אני מבינה את הלחץ של המשפחה, אבל כל המסגרת המשפחתית היה המון המון מתח. אני לא אכנס לכל הפרטים,
אבל היה המון המון מתח כשאבא הרגיש שהוא מאבד שליטה, שאשתו הייתה קצת יותר חזקה ממנו גם בשפה, ושהיו עוד ילדים והיו נולדו שלושה ילדים בסופו של דבר לאבי ולאשתו. ובהחלט שהדגש לא היה על מה טוב לאלן או לאחותי שהייתה יותר קטנה ממני. לא נתנו לי את העזרה בלימודים, לא נתנו לי אפילו להביא חברים הביתה לעזור לי בלימודים. וכשסיימתי י' אז הוחלט, אבי ואשתו החליטו שאני כבר לא אמשיר את הלימודים ושאני רק יעבוד בשביל לעזור לבית. הייתי הולכת לשוק, אוספת ירקות אחרי הסגירה של השוק, כי אבי לא הבין איך פה בארץ זורקים כל כך הרבה ירקות, והייתי הולכת ואוספת ומביאה ביתה, ואני לא הבנתי שזה מקובל, לא מקובל, והייתי מספרת את זה לחברים הישראלים שלי, והייתי רואה מבטים ו... לא הבנתי, בסך הכל זורקים דברים, אני אוספת, מה? אבל שוב, זה המנטליות, הבית, לא הבנתי כל כך מה הולך פה. סיימתי ללמוד, המורים באו הביתה, מאוד הסבירו לאבי שאני כן צריכה להמשיך ללמוד, עשיתי רק חלק מהבחינות בגרות. ברור שהיו מקצועות שלא הייתי מסוגלת ללמוד, אם זה תנ"ך, היסטוריה, בעברית, מה לי ולדברים האלו, לא מבינה כלום. זהו, המשכתי לעבוד. ואבי ואשתו החליטו שאני לא אתגייס, כי חבל על הזמן. צריך לגדל את הילדים, צריך לעזור למשפחה, צריך לעזור לכלכלה של הבית. ואני החלטתי להתגייס. והתגייסתי כנגד רצונם. ואם אני יכולה להגיד שהתחלתי את תהליך הקליטה שלי, מכל המובנים וגם לחיות כמו בן אדם, זה ביום הראשון שהתגייסתי. התחלתי את הקליטה. אם זה להתחיל להבין מה הולך פה, חברים, שפה. התגייסתי ב-24 לדצמבר 78, בבת 12. ישנתי באילטונים בחדר למעלה, ירד גשם, זה היה היום ראשון של חנוכה. איזה חיילת הדליקה חנוכיה. והבנות התחילו לבכות בחדר. כי הם עזבו את הבית, פחדו. ואני התחלתי לצחוק. מה זה לצחוק? אמרתי, אלן, זהו. את מתחילה לחיות היום את החיים שלך. זה מה שזכור לי מהיום הראשון של הגיוס שלי. התגייסתי, הייתי חיילת. תשעה חודשים לא חזרתי הביתה. אבי, כיוון שלא רצה שאני אתגייס, הוא ניתק כל קשר איתי ולא רצה שאני אחזור הביתה. רק אחרי שעשיתי תהליך, ביקשתי להיות חיילת בודדה, אז המפקד החזיר אותי הביתה ואיכשהו נוצר קשר חזרה עם המשפחה. אבל אני יכולה להגיד שהצבא, אפילו שזה היה... לא פשוט, כי גם בקורס, אחרי זה שעשיתי קורס במה שהיה אז חל קשר, כולם היו יוצאים הביתה לאפטר או שבתות, ואני הייתי נשארת בבסיס, לא הייתי יוצאת הביתה. הקליטה לא הייתה פשוטה למשפחה, השפה, אני חושבת שזה דבר שרק מי שהיה עולה חדש פעם יוכל להבין את זה.
אחרי שנה שהייתי בצבא קיבלתי אישור מיוחד וטסתי לצרפת לבקר את אמא שלי. אחרי כמעט 3 שנים שלא ראיתי אותה. החלום שלי היה להביא את אמא וסבא וסבתא לארץ. אבל אז הבנתי שזה חלום שלי ורק שלי. אמא שלי לא הבינה מדוע אני רוצה להישאר בארץ. היא כל הזמן אמרה לי, נולדת בצרפת, אבא שלך ואני נולדנו בפריז. למה את רוצה לחיות שם? מה יש לך לחיות שם? היא לא הבינה שאני כבר בניתי לעצמי חיים בארץ. אני הכרתי כבר את בעלי אחרי שנה שהייתי בצבא, הכרתי אותו בקציעות. ולא ראיתי את עצמי חוזרת לצרפת בכלל. וזה לא עזר לי, זה נשאר בגדר חלום. בחיים לא הצלחתי להביא את אמא שלי לארץ, ולא את סבא וסבתא. וזה אחד הדברים הכי כואבים שיש לי גם כן היום עד הלב. היום כבר לא בחיים כמובן. אבל הקטע של להיות פה עולה חדש, ילד, בגיל ההתבגרות, ושאחד ההורים נשאר שם, להתנהל רק על ידי מכתבים אז היו, או הציפייה של לראות אותם, שכל פעם שהייתי רואה את סבא וסבתא שלי, היה לי בלב שזאת אולי הפעם האחרונה שאני רואה אותם. כל פעם שהייתי חוזרת לארץ, חשבתי שזהו, אני לא אראה את סבא וסבתא שלי, ואני מאוד מאוד אהבתי אותם. זאת אומרת, זה דבר שמאוד קורע. בכלל, כל הילדים שהיום נולדים פה בארץ, אני חושבת שהם לא כל כך מבינים מה זה להיות זרה, מיעוט, במדינה אחרת, בגולה. הם נולדים פה היום והם רואים הכל מובן באליו, הכל זה המדינה, כולם יהודים, זאת המדינה שקיימת. הם לא מבינים מה זה אומר שאני היהודיה היחידה בכיתה, שהייתי מרגישה שונה והייתה לי תקופה שהייתי מאוד גאה בעצמי שאני שונה. הייתי הולכת עם מגן דוד אדו, מגן דוד, גדול כזה ממסמרים ענק, ורציתי להפגין כל הזמן שאני יהודיה בשביל שכולם יראו. ואז סבתא שלי הייתה אומרת לי, אבל אלן כאלה, תעשי טובה, תכניסי את זה בתוך שלא יראו. היה לה את הפחד שכל המשפחה שמתה במחנות. ואני לא הבנתי. אין, הצעירים פה בארץ לא מבינים את זה. לא מבינים את החשיבות. אני עד היום, שאני פה ונסעתי עם הבת שלי בתור אמא מלווה בפולין למחנות, שזה מאוד חשוב שהילדים יעשו את זה ויבינו באמת מאיפה באנו. אבל הם צריכים להבין מדוע אנחנו פה, מדוע אנחנו באנו לארץ, בהחלט בגלל ההיסטוריה המשפחתית שלנו. בגלל שאנחנו יודעים שאין לנו מקום אחר. שבגלל שגם אם היה לנו יותר טוב כלכלית, ואולי מצליחים יותר טוב, ואולי יהיה יותר קל לילדים שלי היום לקנות דירה לבד, ולא ללחם על כל דבר כמו בארץ. אבל אנחנו יהודים, ותמיד יהיה מישהו שיזכיר לנו שאנחנו שונים ואנחנו יהודים. זהו, קצת קשה לי לדבר על כל התקופה הזאת. זה לא תקופה פשוטה. זה תקופה עם המון צלקות. עם המון קרע בנשמה. שוב, הקרע הכי גדול זה לעזוב את האמא וסבא וסבתא. לעלות למדינה שאני לא יודעת את השפה. היו המון אנשים טובים באמצע הדרך. המון אנשים טובים. הייתה לי מורה באשדוד שקיבלה אותי כמו הבת שלה וידעה את כל הקושי
וכל פעם שרציתי לצאת מהצבא ולהגיע לאשדוד, היא הייתה מקבלת אותי, קיבלה אותי כל כך יפה, רשל, שעד יומי האחרון אני תמיד הייתי בשבילי מאוד חשובה, היא ובעלה, שכבר לא בחיים. אבל כל הדברים האלו באמת, הייתה לי חברה מאוד מאוד טובה גם כן שעזרה לי באשדוד, רינה. והיום אני מצטערת שלא שמרתי מספיק על קשר עם כל אנשים האלו שהיו טובים איתי, שעזרו לי. בסך הכל אני חושבת שכשעוברים ממקום למקום למקום למקום, בשביל פחות לסבול מהנתק של המקום שעזבתי את הפנימיה, עזבתי את אמא, עזבתי את צרפת, עזבתי את המרכז קליטה, כל פעם אני רק עוזבת, עוזבת, עוזבת אנשים. אז למדתי לנתק את עצמי מאנשים. אני עוברת למקום חדש, אני מנתקת את עצמי, כי אני חושבת שלא היה לי את האפשרות הנפשית כל פעם להתמודד עם הנטישה הזאת. לא אכלתי. אני בטוחה שזה השאיר אצלי עד היום צלקות, אבל לא הייתה לי אפשרות, והיום אני נורא מצטערת שיש לי חברות מאשדוד, באמת, רינה, אם פעם תראי את הסרטון הזה, רינה אלקובי, חיפשתי אותך בפייסבוק, אני מתה למצוא אותך, שאנשים שעזרו לי, שההורים שלה עזרו לי, אנשים שהיו נהדרים ואני לא שמחתי איתם על קשר ואני ממש ממש מצטערת היום. בניתי את החיים שלי, הכרתי את בעלי בצבא, שירתתי שנה ברפידים, ביקשתי לשרת כמה שיותר רחוק מהבית, רציתי לבנות לעצמי חיים חדשים. אחרי שנה פינוי סיני, הרזרנו את רפידים, עברתי לקציות, הכרתי את בעלי, הכרתי משפחה חמה שקיבלה אותי כבת. אנחנו נישואים כבר קרוב מי סופר כבר כמעט 40 שנה. ושלושה ילדים מקסימים. אני יכולה להגיד שאני מרגישה שאומנם לא הצלחתי בלימודים, בתעודות, אבל בניתי את עצמי, בנינו בית מדהים, שלושה ילדים מלומדים, מוצלחים, עם ערכים, אהבה לארץ. ואני יכולה לעשות לעצמי ברבו, שפו, כי אני חושבת שעם כל הקושי, ועם כל ההיסטוריה המשפחתית הלא פשוטה, שניסיתי קצת ככה בנגיעות לשתף אתכם עכשיו, ממש בנגיעות קלות הייתי אומרת, אז אני יכולה להגיד שהצלחתי, הצלחתי. וזהו, זהו, אם יש שאלות, משהו... אם את יכולה לספר קצת על ההבדלים בתרבות, בין צרפת לפה? ההבדלים בתרבות, אני חושבת שגם שאני פה כבר, כמה שנים אני פה? 42, 3, לא... עד היום יש הבדלים בתרבות שאני מרגישה אותם. ויש, אני בטוחה שיש הרבה דברים מהתרבות, מהמנטליות הצרפתית, שאני השארתי אצלי, ואני לא מוכנה לוותר עליהם, ויש דברים שוויתרתי עליהם, ויש דברים שאימצתי מהישראליות החדשה שלי, אבל יש דברים שאני ממש לא רוצה לקבל מהישראליות. זה, אם זה בנימוסים, אם זה אפילו בחינוך שנתתי לילדים, שקצת להיות יותר מנומסים, יותר פחות... אני אתן דוגמה קטנה שהיו באים חברים של הילדים לבקר אותם בבית, נכנסים, תוחקים את הדלת, עולים למעלה לחדרים של הילדים, וזהו, כאילו תחנת רוח. ואז הייתי עוצרת את הילדים הקטנים האלו ואומרת להם,
אני לא אגיד שמות, לא, לא, לא נעים. זאת אומרת להם, חמודי, אני פה. אתה יכול להגיד לי שלום? שלום. אז היו מסתכלים עליי, שלום, ועולים מהר לחדר. ואז הבנים שלי היו באים, אמא, את עושה לנו בושות. מה פתאום את אומרת לו להגיד שלום? אמרתי, יותם, תירגע, מעיין, הכל בסדר. הוא ילמד להגיד שלום. ובאמת, אחרי זה הילד היה נכנס, מסתכל עליי, שלום אלן, שלום, ועולה. לא ויתרתי על זה. ועל עוד הרבה הרבה דוגמאות. אני בטוחה שאנחנו נלמד פה, אנחנו נלמד לאט לאט באמת מה זה נימוסים, אבל יש לנו פה מין חספוס כזה של אנחנו פה הישראלים, ואני אומרת אנחנו, כי אני אחרי כל כך הרבה שנים יכולה להגיד שאני מרגישה גם ישראלית, אנחנו יותר נכנסים לנשמה של האנשים, יותר אכפת לנו, אפשר להגיד שהצרפתים זה יותר לקה כזאת שמנומסים מבחוץ ולא אכפת להם כל כך מה קורה לאנשים מבפנים, וזה נכון, זה נכון, אבל אני אקח את הלקה המבריקה והמנומסת של הצרפתים, ואני אהיה יותר אכפתית עם הישראליות שלי, ואז השילוב הוא מתאים לי. זה מה שאני חושבת. את רוצה להוסיף משהו? אני בטוחה שאחרי שאני אפסיק לדבר, אני אזכר בכל מיני דברים שלא אמרתי. אין לי ספק, כי גם לא כל כך הכנתי את עצמי, זה הבת שלי תפסה אותי ככה בשבת, באופן ספונטני. תודה רבה.